מה הוא אמר? הוא אמר, אם תצליח לעורר אינטרס אצל כל העם, אז כל העם מתאחד אצלך. הוא אמר, מה גורם להתאחדות כוחות? אינטרס משותף. מה זה אומר לגבי האדם עצמו? אם יש לך מלא רצונות או מלא כוחות בתוכך, ואתה רוצה, נגיד לדוגמה, בן אדם, נניח, צריך לעבוד פחות שעות עבודה כדי להתבונן יותר, נניח. מה זה אומר? שאיזה כוח שלו הוא צריך לרתום למען ההתבוננות? את הכוח ההישרדותי, הוא צריך כאילו לוותר על העבודה למען ההתבוננות. עכשיו, למה שהכוח שרוצה לעבוד, רוצה כסף, למה שהוא יסכים לוותר על הכסף תמורת ההבנה? בגלל האינטרס שלו. בגלל האינטרס שלו, אתה הולך אמור לו, תקשיב, הרצון שלך דופק אותך גם עם הכסף ובלי הכסף, גם לך יש אינטרס להיפטר ממנו. אבל אתה מוכיח לו את זה, אתה גורם לו להבין את זה. אתה פה לוקח את כל הכוחות בתוכך, שלא נרתמים. זה כמו בנושא של חשיבות המטרה. בוא למשל מה שאני עושה, אני עובד באנלוגיה, זה כמו באנלוגיה, שכאילו צריך שכולם ירתמו בבית המקדש, נגיד שכולם צריכים להיות חלק אחד, אתה לא יכול להגיד לא. עשרה, רוב הגוף שלי מסכים לזה, אבל שני חלקים לא מסכים, כי אז נוצר כאב, שאחד מושך לפה, אחד מושך לשם, צריך שכולם ירתמו. והלחצים שלך, זה בגלל שלא כולך נרתמת לזה, כי אם כולך נרתמת לזה, היית מצופפת. צ'ק צ'ק, את מגיעה לסוף. אבל לא, את מאוד רוצה, אבל יש חלקים אומרים, לא, עזבי. למה? כי הם אומרים, אבל זה לא משרת האינטרס שלנו. יש חלקים אחרים בתוך איך שאומרים, עזוב, זה לא משרת לי את האינטרס. אבל אם תצליחי להבין למה גם האינטרס שלהם זה לעשות את מה שאת רוצה להבין, או אם תצליחי ליצור מטרה אחרת שזה ישרת את האינטרס של כולם, אז כולך תהיה למען האינטרס. מה זה מטרה אחרת? יכול להיות שהדרך שבה את מחפשת את האמת במרכאות היא לא מספיק טובה, היא דופקת לך אינטרסים אחרים. אולי צריכה לחפש את האמת בדרך כזאת שתשרת את כל האינטרסים שלך. לדוגמה, אם בן אדם מחפש את האמת מתוך מטרה להגיע למשהו מסוים, זה אוטומטית גורם לו להרגיש רע. אז יש לו אינטרס לא לחפש את האמת. אבל אם הוא אומר, אני מחפש את האמת רק כדי להבין, ולא אכפת לי מה יצא, אז יש יותר סיכוי שהאחרים ייפגעו פחות, לדוגמה. הוא יגיע לאמת. מצד שני גם לא ירצו, אבל אין לו אינטרס פה. נכון. כן, תעצור. נכון, יש היבטים לשם ולשם. אוקיי. טוב, עוד היבט. לכולם? מה? לא מספיקה מסה קריטית? צריך את כל הכוחות? תשובה. בוא נשאל, האם צריך שכל העם יתמרד נגד השלטון? תשובה. לא, לא צריך את כולם. תשובה. תשובה, הוא אומר שלא צריך, ואני אומר שזה תלוי כמה השלטון חזק. בדיוק, זה תלוי בכל פרמטרים. אם עכשיו, אם לשלטון, אם כל שני אנשים במדינה, הם סוכן סמוי, אז אתה צריך לפחות חצי מהמדינה, נכון? אם אחד משני אנשים במדינה הוא סוכן של הממשל, אז אתה צריך לפחות חצי מהמדינה יתמרדו. אבל אתה רוצה לשכנע את הסוכן ללכת ללכת? אבל זה לא מספיק. רגע. רגע, חכי, רגע, נכון. אבל פה, אצל האדם עצמו, יש בעיה יותר חמורה. כי כל הכוחות שם הם סוכנים של הסוכן הראשון. כל הכוחות שלך שמשגעים אותך, גם האינטרס שלך לחפש את האמת, גם הוא מגיע מצד האגו. כל מה שאתה עושה, גם כשאתה כאילו נלחם באגו, זה אגו נלחם בעצמו בכלל. כאילו זה סוכנים נלחמים בעצמם, זה ביחד, אתה כאילו בטוח שאתה הולך להיגאל ובעצם אתה רק מתחפר. אלא מה? שיש גם בשורה טובה. הבשורה היא שאנחנו לא מעט רוצים להפיל את השלטון, אנחנו רק רוצים להבין אותו. אז ההתגוששות הזאת תגיע להבנה. כי יש שתבין את המריבה, תבין מה קורה, אנחנו לא צריכים להפיל את השלטון. הם רוצים להפיל את השלטון של השר, רוצים להפיל אותו. הם לא רוצים להפיל את השלטון, הם רוצים שלטון אחר. הם רוצים להגיד את השר לכל הרוחות. כי הם לא מאמינים שהוא יכול לפתור להם את הבעיה. לא, אני... נכון? אני לא בטוח שהם סגורים למה הם רוצים להפיל. לא משנה, נדבר על זה. נכון. מה זה מעניין? זה לא מעניין. אז לא, תקראו לו שימי. אבל מה שמעניין, אתה לחוץ. זה לא מעניין. לא, הוא אומר שזה לא מעניין. אז מה? תקשיב, זכותו להגיד שזה לא מעניין. זכותך להגיד שזה כן מעניין. וזה נגמר הדיון. עכשיו בוא נמשיך. תצביע, אני חושב שהמשטר, אם יש סך הכל עם, המשטר הוא חלק מהמספר הזה של העם. אז תמיד... נכון. אז תמיד יהיה... ויש לו גם יותר כוח, באופן יחסי. ויש לו גם יותר כוח. אז זה אומר ש... אבל את הכוח שלו הוא מקבל מהעם. זה נכון. אבל בסופו של תהליך, את הכוח הוא מקבל מהעם. איך שלא צורבי את זה, יש לו כוח כי העם תומך בהם. ועמדת יתרון. אה? כי עמדת הפתיחה שלו יותר טובה. נכון. ולכן הוא בשלטון כל כך הרבה שנים. מה שאתה רוצה לעמוד את זה שהם רוצים להביא את השלטון? בסופו של תהליך... תקשיב.
אלה שהם מנסים להפיל את אסד, מה שמניע אותם זה לא להפיל את אסד, מה שמניע אותם זה שיהיה להם טוב. אם היו אומרים להם, בא מחשף, אומר רוקש פוקוס לאסד, הוא הופך להיות אפיפיור, וסלם, מה אכפת להם? אלא מה שרוצים להבין אותו. שנייה. אותו הם רוצים להפיל. אבל אני מתכוון לומר שאתה בתוך עצמך, אתה לא אמור להחליף את השכל של עצמך, אתה רק אמור להבין אותו. להבין איך הוא עובד, ואז לא להשתמש בו דווקא? ואז אתה תשתמש בו, אבל לא ישגיע אותך. להשתמש בו בצורה מוגבלת? להשתמש בו איך שאתה רוצה, רק תבין אותו. אם שתצליח להסתכל על השכל, תראו, תסתכלו משהו יפה, תסתכלו. אם העם היה מצליח להגיע לאיחוד אינטרסים עם אסד עצמו, אז בכלל לא הייתה בעיה מלכתחילה, אם לכולם הייתה אותו אינטרס, אז אין בעיה. זאת אומרת, אבל מה אמרתי עכשיו? אמרתי, אם היה מקיף, שמקיף את האינטרס של כולם, גם של העם וגם של המלך, אז כולם מרוצים, כי לכולם יש אותו אינטרס. מה זה אומר, אלא מה? שאתה לא מצליח ליצור אינטרס אחד עם המלך, לכן יש מלחמה עכשיו, מה זה אומר? אתה, או כל בן אדם הבן אדם, לא מצליח להבין מה האינטרס של השכל, אז השכל משגע אותו, השכל אומר לך, זה טוב, זה רע, זה טוב, זה רע. אז השכל עצמו, הוא טוב לו, הוא פועל, הוא 24 שעות משגע אותך. אבל אתה משתגע ממנו, יש מלחמה בין החלק בך שמשתגע ממנו, לבין השכל שמשגע אותך. אבל אם תצליח להגיע לאיחוד אינטרסים עם השכל, דהיינו שתבין מה האינטרס של השכל, לומר לי שזה יש וזה אין, דהיינו תבין למה יש נפרדות, דהיינו הצלחת להגיע לאינטרס שמקיף את כל הכוחות כולם, הצלחת להסתכל על השכל ועל הרצונות ועל הרגשות ועל כל זה מבחוץ, אז פתרת את הבעיה, כי לכולם יש את אותו אינטרס. כאילו השכל יאבד מכוחו, נכון? השכל יאבד מכוחו, לא? הוא לא יאבד מכוחו, הוא יאבד מכוחו הרע במרכאות. הוא לא יאבד שום כוחו, הוא עדיין עושה מה שהוא רוצה, הוא רק לא מציק לך. אבל תשימו לב, תשימו לב לאותו תהליך. שכל הוא המלך, הוא מולך בך. אבל הוא החליט שהוא מלך. מה זה דיקטטורה? דיקטטורה זה בלשון רבי נחמן נקרא מלכות בלי כתר. אף אחד לא המליך אותו, הוא המלך וזהו, זה נקרא מלכות. זה נקרא מלכות על ידי חוצפה. זאת פנים, הוא אז פנים, הוא אומר ככה זה. רבי נחמן שדיבר על הזה פנים, בזמנו הוא התכוון על הרבנים. שהוא אמר שבכל דוב ודוב של זה פנים, הוא התכוון על הרבנים, שהם אומרים לך, אתה חייב ככה וככה, גם מי שמחה להגיד לי מה אני חייב? עכשיו, בוא אפילו על האלוהים, אתה בטוח שאלוהים אמר להגיד, אבל מי אמר שמשהו אומר זה נכון? ומי אז פנים הראשון? המציאות, שהמציאות אומרת לך, אתה חייב לא להבין אותי. רגע, מי מה שאני רוצה בך? אני רוצה להבין אותך. יש סרט יפה שאני ממליץ לכם לראות, סרט שקוראים לו, בת הים הקטנה, סיפורה של אריאל. הייתי קטן, ראיתי הרבה. יפה, אז תראה עוד פעם, ומה יש שם? שם יש סיפור שהמלך, מסיבה כזו או אחרת, החליט שבממלכה שלו לא ינגנו מוזיקה. כך הוא החליט. מה המשמעות של לא ינגנו מוזיקה? הכוונה לא יבינו מה טוב בחיים. מוזיקה, הכוונה, מה שאנחנו עושים עכשיו זה נקרא מוזיקה. יש לך מנגינות, הצלילים, וזה, כל מיני דברים מעניינים. הוא החליט, פה לא ינגנו מוזיקה. אתה לא תצליח להבין אף פעם מה קורה איתך. אבל הייתה לו בת מרדנית, שקראו לה, שהיא בת הים הקטנה, והיא אמרה, אבל למה אסור לשמוע מוזיקה? היא התמרדה, המלך אמר שאסור לשמוע מוזיקה, והיא התמרדה לי לזה, אבל למרות שאתה אומר שאסור, למרות שזה אבא שלה, ולמרות שהוא המלך, היא אמרה לו, אתה חוצפן בזה שאתה אומר שאסור לנגן פה מוזיקה. תמיד אצל רבי נחמן יש את המוטיב, שאומר, המלך אמר אסור, אבל אף על פי כן. אלוהים אמר, אתה לא תבין אותי, אבל אף על פי כן. לא ירן אדם בחר, ואף על פי כן. המציאות לא נותן אתך להבין, ואף על פי כן. אז היא התמרדה, והשאלה המרכזית שלה הייתה למה, למה אסור, למה זה. אז היא החליטה שהיא מוכנה לוותר לי על בת המלך, אומרת, לא רוצה שום דבר, אני מעדיפה להיות בגלות ולנגן מוזיקה, מאשר להיות פה בלי מוזיקה. לנו מה שיהיה יהיה, ובסוף היא כמעט, ובסוף היא מתה אפילו במעבר, אבל בסוף היא ניצלה, והמוזיקה חזרה לארמון. זה הסיפור. זאת אומרת, כן, זאת אומרת שהשכל אומר לך, לא תבין. אבל יש את העם שסובב מהשיגונות של השכל, השכל אומר, ככה או ככה, ככה או ככה, ככה או ככה, השכל כיף לו, ככה או ככה. אבל למטה, ברובד הרגשות שלך, אתה משתגע, כאילו מה, אתה מנסה שקט. אבל למה זה? כי יש לך ניגוד אינטרסים, ואז מה אתה עושה? אתה מנסה לשני את האגו. אז זה לא עובד לך, כי השכל הזה, יש את כל, כי הוא שולח לך סוכנים סמויים, שאת כל הסיפור. אבל אתה צריך לצאת החוצה, לעשות ייחוד אינטרסים בין השכל לבין שאר הכוחות שלך. זה אומר להסתכל על השכל מבחוץ, בן אדם חייב לתפוס את המציאות
מה שיש מחוץ לשכל להסתכל דרכו על השכל. איך עושים את זה? מה? איך עושים את זה? באמצעות... באמצעות התמדה להגיע לפה. ראית את זה יפי? כל פעם אני צריך למצוא תשובה אחרת, אז צריך את התשובה. אבל אם נחזור למשטר הטוטליטרי... כן, עכשיו חזור לטוטליטרי. אז... שנייה, שנייה. ובספר עצמה יש פרק שמדבר על הנושא של פרות קדושות ועזות פנים. לא יודע אם מישהו קרא אותו, קרא אותו. ושם מדובר ספציפית יפה. ושם מדובר ספציפית על הנושא של עזות פנים. שיש בתוכך כוח, עזות פנים, נכון. וצריך למחות את המלאק, שהוא... וכו' וכו' וכו'. כאילו יש גם את הרעון הזה של המלכות בלי כתר, יש בה ספר. דרך קנייה איפסה? דרך הקנייה איפסה? איזה קנייה? אני שואל. איזה קנייה? אפשר רק להבנתי מה הקנייה, מה זה דברת? אתה לא באמת צריך להתמיד לבוא לפה, הכוונה, אם תתבונן בזה יותר זה... לא, שאני מבטיח, אני לא קונה סיפורים, אני קונה תוצאות. תשובה, אני לא מבטיח. ולמה?